Here, Bodega. וואלה, אני מצוקן את המדגמן. היום כולכם בטח אוהבים אימה, אך, אימה, כמו היצ'קוק, קרייבן, קרפט, או כל מיני גאוני אימה אחרים. אגב, הסרטון הזה מוגש בעזרה. הוא מכיל קטעים מאוד לא חינוכיים שעלולים לגרום קונסיותים, בחילה אמונה בסמים וברצון עז לרצוח חתול. אגב, הסרטון מוגש בחסות האתר GTA. אני מבין לכם מאוד להיכנס לאתר הרשמי של GTA, אם אתם אוהבים GTA, של יובל שלם, חבר מאוד טוב, שלי מאוד מבין לכם להיכנס. אם אתם לא תיכנסו, היצור המוזר הזה תמות. כן, היא תמות אם לא תיכנסו לאתר שלו. אם לא תיכנסו, היא תמות, אל תגיד לו תמותי. אני אתן לך משהו לאשר. אז אתם תיכנסו? יופי. אז בואו נתחיל. 1, 2, Freddy comes for you. 3, 4, better light your door. 5, 6, pass. Thank you.
We're friends to the end, remember? This is the end, friend. Jason, Mother is talking to you. Who the hell is that?